בו זמנית למצב של התנהלות רגילה. תמתין, תמתין. סבלנות, סבלנות. יש מסיבת יום הולדת של כיתה א' מחר. אתם עכשיו תמתין, עד מחר תמתין. מה את אומרת? הכוונה שזה לא בו זמנית למצב של ההתנהלות. אז עכשיו אני אענה לך, עכשיו אני אענה לך. אחרי שהיית בביטול וחזרת לפה, עכשיו זה בו זמנית. כי עכשיו כשאת חיה את החיים פה, את חיה אותה מתוך רשימו של ביטול. אז זה כאילו בו זמנית, כי את גם עושה את הדברים, אבל את גם חווה אותם אחרת. זה בו זמנית. את הבנת את התשובה לשאלה הזאת? סגור לך? מה הבנת? הבנתי שיש ביטול שהוא כן לוקח זמן, אבל הוא לוקח זמן. זאת התשובה שלך. כשאת בנפרדות, ואף פעם לא היית בביטול עוצמתי, בתודעה הקיימת הזאת, אז כן, זה לוקח זמן שהוא נפרד מהחיים שלנו פה. כשאת שאלת אם זה לוקח זמן, את התכוונת לשאול משהו אחר. האם זה תופס זמן על חשבון החיים האלה? כאילו, האם החוויה הזאת היא מנותקת מסך כל החוויות שפה? זה מה שרציתי לשאול. אז התשובה היא כזאת. כשאת בחוויות שפה, אז את כאילו, אז כשאת שם במרכאות, אז כן, זה מנותק מכל החוויות שפה. אבל אחר כך כשאת חוזרת לפה, כאילו, אחר כך כשאת עוברת מהביטול, כאילו חוזרת לפה, אז עכשיו את גם בו וגם לא פה. עכשיו יכול להיות... זה בו זמני. שי, שאל אותך כל הזמן שאלות, ובכלל יכול להיות שהוא כן כבר היה בביטול, והוא לא יודע את זה, ועכשיו... מה זאת אומרת היה? הוא היה בביטול. מתי הוא היה? בגלגול הזה, אני לא חושב שהוא היה. הוא לא חושב שהוא היה. הוא לא חושב שהוא היה, אבל יכול להיות שהוא כן היה, והוא לא יודע את זה. אני חושב שהוא עכשיו מדבר במקום של ביטול. למה? כי הוא עכשיו אלוהים. הוא עכשיו מדבר מהמקסימום אין סוף. כאילו, האין סוף מדבר דרכו. זאת אומרת שעכשיו זה הביטול מדבר דרכו. אני לדוגמה, שאת שואלת אותי, האם אתה בביטול? זה לא, כאילו, זה לא מעניין אותי. זאת אומרת, יכול להיות שאני לא קיים עכשיו אני מדבר איתך. כמו רובוט שמדבר איתך. כאילו, לא הרבה מעבר לזה. מבינה? כאילו, זה לא ביטול, לא ביטול. כאילו, אז תגידי, זה שיא הביטול. אולי זה לא ביטול. זה לא מעניין. אותי. עכשיו, אלא מה, אלא מה, אלא מה, אלא מה. שגם בתוך הנפרדות שלנו, לפעמים אני יכול להגיד לך, עכשיו אכפת לי ועכשיו לא אכפת לי. נגיד על איזה משהו מסוים, אכפת לך? אני אגיד לך, כן, אכפת לי, אכפת לך? לא, עכשיו לא אכפת לי. כאילו, עכשיו אני בנפרדות, עכשיו אני באחדות. אבל ביחס לעוצמה, זה לא משנה. לגבי זה. כן. סתם שאלה ככה, כשמתבטלים מהניסיון של לפחות, יש איזו תחושה של התרוממות, של... אין תחושה. כשאתה חוזר, יש תחושה. כשאתה חוזר, יש חוויה של התרוממות, של עוד פקידות, או משהו, כבר לא מבין. מה, למה? זה בדיוק מה שקראנו בספר. למה היסורים? לא התרוממות, אתה אומר. לא, הוא אמר שיש שני צדדים למטבע. נסביר פעם. נגיד לדוגמה שאתה מבואס מהחיים למוות. מבואס, זה מבואס. ואז איך שאמרת, אתה נגיד מתבטל. איך, לא יודע, חשבת, אמר מה יהיה, יהיה. נניח, ואז נעלמת כזה, ואז אתה פתאום חוזר. עכשיו, כשאתה חוזר, אתה כאילו עדיין אומר מה יהיה, יהיה. עכשיו, כשאתה אומר מה יהיה, יהיה, אז אתה אומר, אז גם זה טוב לי. אז אתה שמח. עכשיו, יש בזה שני הצדדים, גם מצד אחד. זה הרגשת הזאת כאילו שהיא פתאום. אבל תקשיב, אבל זה תלוי, זה עוד פעם, זה תלוי. תמיד תלוי ביחס למה אתה קודם. זה נכון, הקונטרסט, כי אני גם זוכר... תמיד ביחס למה, שאני אומר ביחס למה שאתה קודם, יכול להיות שאתה תגיע למדף, שתגיד איזה ביוס שחזרתי לפה. נגיד שצובטים אותך, ואתה מצליח להתנתק במחשבה, ואז פתאום אתה מרגיש את זה עוד פעם. זאת אומרת, איזה ביוס שחזרתי. אבל רבי נחמן אמר משהו יפה. הוא אומר, ואיך תדע אם קיבלת את האיסורים? נגיד שקורה לך משהו רע, איך תדע אם זה היה סתם או לא סתם, לפי מה שקרה לך אחר כך. אם כשקורה לך דבר רע, אתה מגיע מזה אחר כך לתובנות שמסמכות אותך כל כך, עד כדי כך שאתה אומר, היה כדאי לי הרע, זה סימן שאתה יודע להתמודד עם הרע. אם לא, אז אתה נמצא ברע הרע. זה איך הוא יודע, זה איך הוא יודע שלי, אתה נהנית בחיים פעם? כן. אבל נהנית, אני מניח. עכשיו, יש אנשים שיספרו לך שהדבר שהכי כיף בחיים ושאתה מבין משהו חדש. זה מה שמעניין אותך, להבין דברים חדשים. עכשיו, אם יהיה לך רע מספיק ואתה תתבטל ואתה תחזור, אז יהיה לך מלא תובנות חדשות. מלא.
כאילו, אתה תגיד איזה כיף שחזרתי לפה, מהיבט מסוים, איזה כיף שחזרתי לפה, שעכשיו יש לי אין סוף תובנות. אבל זה משמעות חלקיות, זה משמעות. זה תמיד חלקיות. מה את רצית? יש לי שאלה, אבל לא במה. כן, למרות שאתה לא בסדר. מאוד חשובה. כן. עכשיו בשביל הספורט, הייתי שם. מה השאלה? חוויה. למה? למה? כדי שאתה תלמד שזה לא באמת חשוב. כן, מה השאלה? חוויה הזאת. מה זה משנה? תמתין, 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 כן. החוויה הזאת היא תוצאה לזה שמבינים שהמציאות והזמן הם לא מחויבים עכשיו? זה לא, נגיד שכן, נגיד שכן, אבל את יכולה להבין את זה ולא להרגיש את זה. השאלה היא, האם את מבינה את זה כולך או שאת מבינה את זה 2% ממך? כאילו אם את מבינה את זה, כאילו אם את 2% ממך מבין את זה, אז את מחובה. עכשיו, במה זה תלוי? אם ביום יום, כל דבר שקורה לך, את שואלת, זה באמת ככה או לא באמת ככה? אני בטוחה בזה או לא בטוחה בזה? זה בסוף יביא אותך לזה שלא תהיה בטוחה בשום דבר. לא תהיה בטוחה בשום דבר. ואם אתה לא בטוח בשום דבר, אז אתה לא יכול להבדיל בין שום דבר, אז אין לך זמן למקום. אם כשאתה מסתכל לשם, אחר כך אתה מסתכל לפה, ואתה לא בטוח אם אתה מסתכל לפה או מסתכל לשם, אז אין לך מקום. נגיד לדוגמה, נגיד, את זוכרת מה קרה לך אתמול? זוכרת. אתמול ראית את השולחן הזה? לא, אולי כן. אבל... לא, רגע, חגי, חגי, כי את מבדילה, את מבדילה. אוקיי, גם אם נגיד שאני מבינה שיכול להיות שכן ראיתי את השולחן הזה אתמול, לא ראיתי, יכול להיות ש... את באמת מבינה את זה? לא, נגיד, אם אני מבינה את זה. או ש... פה זה צד שמאל, כאילו ההפך, פה זה אולי צד שמאל. לא, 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 לא שנגיד שזה שמאל, זה ימין, לא, לא, בקטע שאת לא מסוגלת להבדיל, כי את מסתכלת, את לא רואה שום דבר שונה. מסתכלת, לא רואה שום הבדל, הנה, אותו דבר. תחשבי שאיב, תחשבי את עוצמת העיניים, יודעת איך את מסתכלת? לא. תחשבי שאת עם עיניים פתוחות, לא יודעת, לא מבדילה, לא רואה הבדל, אין הבדל. תחשבי דוגמה, נגיד, את מסתכלת לשם, את אומרת, זה לא אני. מסתכלת לכאן, אומרת זה אני. עכשיו תחשבי שכשאת מסתכלת לכאן ולכאן את רואה את אותו דבר. אז את לא יודעת שאת קיימת. אם כשאת אומרת, אם כשאת חושבת על עצמך ואת חושבת על מישהו אחר, את חובת אותו דבר, אז את לא קיימת. נכון? אבל אם אתה לא קיימת, אתה לא יכול לחוות. נכון? אז מה הבנת? מה את שואלת? מה השאלה שלך? מה השאלה? השאלה שלי? גם אם אני אגיד, מטילה ספק על המציאות ו... אני לא צריכה להטיל ספק. את צריכה להיצמד לאמת. לא, אני עדיין, למה יחזר, כאילו, לשנות לי את החוויה. גם אם נגיד מה שעבור פה זה לא קיים, אבל אני עדיין פה בתוך המציאות. לא, אם את לא היית חושבת שזה קיים, את לא היית פה במציאות. את פה במציאות, רק כי את חושבת שזה קיים. את... פה, רק כי את חושבת שאת פה. אם את לא יודעת שום דבר, אין לך שום בעיה. אבל תינוק לא יודע שום דבר. אני לא יכול לתת תשובה לאנשים שאת יודעת מה תינוק יודע. אני לא יודע, את יודעת. אם את יודעת, אז אין שאלה. כאילו, את מבינה, זאת בדיוק הבעיה. מדברת בביטחון, משהו שלא בטוחה בו. עכשיו, הוא. זה. רוצה לדעת מה לא לעשות. את זה אל תעשי. הנה, זה דוגמה. אל תגיד לי זה לא בטוחה. אחרי החוכמות, תאומר, החוכמות הגדולות... לא יודע, איזה כאילו, אנשים מדברים על ביטחון. זה כמו שמישהו שאל אותי, הוא אמר לי, אלה שאומרים להשתחרר מהסבל. אז אמרתי לו, מי שאמר שדרך להשתחרר מהסבל, הוא לא הבין. אז הוא אומר לי, אז אם הוא לא הבין, אז למה הוא אמר? אז איך יכול להיות? מה זאת אומרת? אז למה זה וזה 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 אמרו, אם לא הבינו? אמרתי לה, אני לא יכול לתת לך תשובה לשאלה הזאת. כאילו, זה לא שאלה. מה השאלה? מה זאת אומרת? יכול להיות שהם אמרו ולא אמינו. זה כמו, כאילו, מה זאת השאלה הזאת? כאילו, אני לא יכול לתת תשובות לשאלות שלא קיימות. בודה אמר, להשתחרר מהסרט. אתה רוצה להגיע להערה? אתה רוצה להגיע להערה? יש לו שאלה. אני שואל אותך שאלה. אני שואל אותך שאלה. אתה רוצה להגיע להערה? יפה. אוקיי. תפסיק לשקר את עצמך. אל תכתוב לי בפייסבוק זה וזה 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 שהגיעו. מה אתה יודע מי הגיע? מה אתה יודע? ברור שאני לא יודע אם הוא הגיע באמת. אבל גם לא יודע אם אתה הגעת באמת. נכון. אבל אני עושה הנחה כדי לדבר.
אתה רוצה לעשות טובה לעצמך? כן. אל תגיד דבר שאתה לא בטוח בו. אל תגיד דבר, אתה בטוח שרבי נחמן הבין? אתה בטוח שאני מבין? אז אל תגיד אלה שהבינו, הבינו ככה וככה. אני ממש... בסדר. נלך לבדוק מה כתבת. כתבת? אני יודע מה כתבתי. אז אל תגיד את זה. אני מבין שאני יודע שאני לא יודע, אבל אני צריך לדבר על משהו. למה? למה? אתה כל הזמן אומר, אז אני לא אדבר, אז אל תדבר, תשתוק. אמרו לו בבחינת משה, תשתוק, איזה היה? אמרו לו, שתוק, קח עליו המחשבה לפניים, שתוק, שתוק, בוא, ניות. אם אני רוצה להגיד לך שזה שולחן, אין לו שזה שולחן וזה לא כיסא. עשה לי, מה אתה רוצה? אתה רוצה להגיע להערה או רוצה לדעת שזה שולחן? מה אתה רוצה? להגיע להערה. אז אל תדבר איתה לשולחן. אומר לך, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אתה מתלונן, מתלונן. לא מתלונן, אני... אתה לא מתלונן, עוד יותר טוב, שתוק. הוא לא החליט מהראש. לא, אני... שני, אני... הופ, הופ, הופ. תדעת לך, יש לו מהשיחה שהייתה לנו פה? הנה, ממשיך לדבר. חלאס, שקט. יפה, הלאה, אתה. יש לי שאלה, שאלה קצרה. אז אתה אומר שאתה יכול... אתה יכול להחליט? אני לא נכנס לזה, זה לא מעניין אותי בכלל. אני לא יכול. אני לא יכול. האם אני יכול לבטל את עצמי? לא יכול. כי מצד שהכל מחויב. אני לא יכול כלום. סגור, פסוק. לא יכול. הלאה, שאלה הבאה. שאלה הבאה. מה שקראת בטקסט, לא רק שאני לא יכול, גם אין דבר כזה בכלל. בסדר? לא, הוא שאלתי אם אני יכול. לא, אתה כבר, אני יכול, עזוב אותך. אתה גם לא יכול. מה אתה רוצה? שאתה יכול? אתה יכול. מה שאתה רוצה? יש משהו שאתה רוצה להיות יכול? אתה יכול. אתה יכול. מה אתה עושה? לא, אני יכול. מה אמרנו? מהצד של האחרונות, אם הכל מחויב, אם הכל מחויב, כן? אז אני לא יכול להחליט אם אני לא רוצה להגיע לרצוע הזה, כי הכל מחויב. יש פה שני צדדים, רבי נחמן גם אמר, אמר אני לא יודע אם זה תלוי בכמה תתאמץ או זה תלוי באם אלוהים ירחם עליך. והוא אמר שזה תלוי כנראה בשניהם. מי זה היה חזקי? הוא התכוון. מצד האחדות ומצד ה... תלוי, מצד אחד, יש בזה מלא פרסים, זה כמו, אתה יכול להבין את מה שאני אומר לך אם תרצה, ומי יחליט אם תרצה, אתה מבין, זאת פעם השאלה. אז מצד אחד זה אתה, מצד שני זה לא אתה, יש שני צדדים. בטקסט הוא כותב שמה... שזה לא יכול להיות שאני תמיד יהיה ברצור, כי זה לא אנושי, ושאלת מה הבעיה ולא נתת. רבי נחמן אמר, כי אם תמיד תהיה ברצור, אז לא תהיה יותר בן אדם אנושי. וכמה פעמים הביא את זה? אמרתי, אז מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? נכון? אבל אז הבנתי שזה נגזרת של ההבנה למה צריך שהעולם יהיה קיים. התשובה לשאלה הזאת, התשובה לשאלה הזאת היא, שככה, מהצד שלנו של השכל, אין תשובה לשאלה הזאת. ומהצד שאתה תתבטל, לא תהיה לך את השאלה הזאת. זה מה שאני אומר כל הזמן. מהצד של השכל שלנו, אין תשובה לשאלה למה צריך להיות קיים. אין תשובה מוחלטת. למה? מלא סיבות. אין מלך בלא עם, ביטוי עצמי, שלא משעמם, מה שאתה רוצה. אבל זה לא מוחלט. כי מי אמר לעם צריך? אבל מהצד שאתה תתבטל, ויהיה תראה...